שלום לכולם, אנחנו רוצים לדבר על הקורס שלנו המדהים שמשלב גם זירת סחר וגם שיווק ומכירות בכל הפלטפורמות הנפלאות שיביאו לכם את הקהל שלכם. זה קורס מאוד רציני של 4 חודשים ופרונטלי, ומי שיעביר אותו זה גם אני מרב שביט, אליו בן עמי ולירן וייס, שהוא בעצם אחד האנשים היותר ידועים בתחום הזה, והוא מעביר המון סדנאות בהצלחה רבה ואמנים רבים. ואנחנו מתחילים, אני רוצה להסביר לכם קצת מה קורה. אצי זאת זירת אמנות השכר הגדולה ביותר בעולם. אנחנו גם נסביר על שיווק למכירות בפייסבוק, אינסטגרם, פינטרסט, גוגל פלוס, ולמה? כי אלו בעצם מקומות השיווק שיבואו לכם את כל התעבורה אל תוך זירת המסחר שקוראים לאצי, ושם אנחנו נעשה את העבודה. אנחנו נמכור בזירה מספר אחת לאומנות, זאת אומרת יש את אי-ביי ויש את אצי. אצי היא יותר מופנית לאומנות, אומנות של גם הנדמייד, גם כל מיני how to do it, מדריכים וכאלה. יש 80 מיליון כניסות בשנה לאצי, הוא אתר סחר מספר 11 בעולם, הוא אתר מספר 1 לסחר באומנויות בעולם, ולכן אנחנו נלמד אותו. אנחנו נשווק דרך המדיה מספר 1 בעולם שזאת פייסבוק, אנחנו ניגע בעוד מדיות אחרות, אבל פייסבוק הוא המיין אישו, מאחר ו1.5 מיליארד אנשים בעולם מגיעים דרך פייסבוק, 600 מיליון אנשים נכנסים ביום לפייסבוק ונשארים בערך חצי שעה בממוצע ביום, כל משתמש, חצי שעה, אם זה דרך הסלולר, הטאבלט, ואם זה דרך הדסקטופ בעבודה, או דרך בלילה, דרך הדסקטופים בלילה, לאט לאט יותר משתמשים דרך הסלולר, לכן אנחנו מאוד נתייחס להתייחסות למקום הסלולרי בזירות הסחר גם כן. אומנות באצי ולא באי-ביי, כי העמלות באצי הן נמוכות, התשלום מיידי עוד לפני השליחה, החוויית רכישה היא מאוד נעימה וטובה, יש שם קהילה, יש יותר נשים, אם באי-ביי יש יותר גברים שסוחרים ורואים מה המחיר הנמוך ביותר, נשים יותר רוכשות באצי והסל שלהם הוא יותר גדול והמחירות יותר גבוהות, לכן אנחנו משקיעים באצי, הן גם יותר אוהבות אומנות, הן יותר קונות. מה שלא ידעתם על אצי, שלפתוח חנות זה מאוד מאוד קל, צריך לדעת רק להתנהל נכון, צריך לדעת שאפשר להגיע ל-200,000 אנשים קונים בזמנים מאוד מסוימים ולחשיפה עצומה, ושיש לנו שליטה שכל סוחר היה חולם עליה, לכן כדאי ללמוד איך להתנהל באצי ולמקסם את היכולות שלנו כאמנים ולמכור את היצירות שלנו. מה שלא ידעתם על פייסבוק זה שלפתוח דף עסקי זה קל וגם פרופיל אישי, אבל כדי להגיע לקהל שלכם אתם צריכים ללמוד לקדם את זה נכון. צריך לדעת לקדם מומן ולבדוק תוצאות ולייעל את התוצאות. איך אני משלמת פחות על הקלקה, איך אני מביאה את הקהל הנכון, איך אני יודעת איזה קהל מתאים לי, איך אני מודדת אותו. אני יכולה ביום אחד לדעת איזה קהל יקליק ואיזה קהל פחות מקליק, וישר להזיז אותו ימינה ולא להשתמש בו. איך ניתן לחבר את פייסבוק לכל זירת סחר שאני רוצה ובחינם. עוד על פייסבוק, יש לנו גם את אינסטגרם. אינסטגרם זאת זירה לגמרי, לגמרי ויזואלית, והיא מתייחסת במיוחד לאמנות וללייפסטייל. אנחנו ננצל אותה מאוד, אנחנו נלמד איך להשתמש באינסטגרם ובקידום ממומן של אינסטגרם. פייסבוק מעביר תנועה של מבקרים לאצי באופן קבוע וגם אינסטגרם, ואנחנו נדע איך ליצור קוד מיוחד שאנשים שטרם קנו אצלכם באצי וטרם קנו בדפים שלכם, אנחנו נחזיר אותם חזרה ונביא אותם אליכם לזירה. וכן, אנחנו נלך הלאה לפינטרסט, שפינטרסט זאת עוד זירה מאוד מאוד נחמדה שאני כבר מדברת עליה. פינטרסט היא רשת חינמית שחובה להשתמש בה, אנשים מתמכרים אליה, היא מביאה המון אנשים למכירה בתוך זירות האומנות באצי. 98% מהאנשים שם הם נשים שרוכשות ומתעניינות בלייפסטייל ואומנות, ולכן אנחנו חייבים ללמוד על פינטרסט כדי להביא אנשים לשם. כנ"ל גוגל פלוס, אנחנו נדבר יותר על הקהילות של גוגל פלוס, כי הקהילות של גוגל פלוס מאוד מאוד פעילות, ואם אתה נכנס כפעיל אתה יכול להביא אנשים אליך לזירות הסחר. פינטרסט קשור לאצי ופייסבוק, אנחנו נקשור את פינטרסט לאצי, את פינטרסט לפייסבוק, וככה אנחנו נביא את העבורה לרכישה. כל מי שירצה להוסיף לאתר שלו מכירה, אנחנו נוכל לעשות את בשתי דרכים. אחד, נוכל להציג לו טכנולוגיה שמוסיפה עוד שכבה אחת של
בעצם מחירה לאתר הקיים שלו. לא נשנה אתר, רק נוסיף לו זירת מחירה לאתר, או שנסייע לו לבנות אתר בוויקס, אתר מחירתי, עם מדרכה, ויד ביד נבנה את האתר שלו, כדי שיהיה לו גם אתר משלו, או נשדרג לו אתר קיים, כדי שיהיה לו גם את הזירה שלו. אנחנו גם משתמש בזה כאשר נביא את העבורה מפייסבוק, מפינטרסט, מאינסטגרם, מגוגל פלוס, מכל אלו, גם נשתמש בזירות הפרטיות שלכם. כל הקורס ייתן מענה לרכישה וניהול דרך סמארטפונים, דרך טאבלטים. האתרים הם רספונסיביים, הם מתאימים את עצמם לכל מקום שאתה נכנס אליהם. רכישות דרך אפליקציות וגם עריכה ומחירה דרך אפליקציות. כי היום 60% מהאנשים מתנהלים במשך היום דרך הסמארטפונים שלהם. הקורס שלנו הוא פרונטלי ברובו, כדי לענות על שאלות בזמן אמיתי, כדי שיווצר קשר אמיתי איתכם והליכה יד ביד, כדי שכבר יהיה קורס שנוכל לראות תוצאות ונוכל לראות כבר מחירות. זה קורס מאוד מאוד אישי, הקבוצה היא לא מאוד גדולה, אבל הקבוצה היא מאוד, תהיה מאוד מאוחדת ומאוד מלמדת אחד השני. הקורס יתמך בוובינארים, אנחנו נעשה קבוצות תמיכה בוובינאר ואנחנו נרחיב לכם את הידע שלכם. אנחנו לא נעמיס, אנחנו רק נרחיב איפה שצריך, ואנחנו, יש לנו קבוצת פייסבוק שאנחנו נפתח, ואנחנו ניתן לכם תשובות על בסיס יומי. כל יום יהיה מישהו שיענה לכם על תשובות, כי אתם תצטרכו את זה. אין מה לעשות, כאשר בונים משהו צריך תשובות כל הזמן. אחד הדברים הטובים ביותר כשבונים משהו זה קבוצה תומכת. תזכרו את זה, זה חשוב. כמה עולה הקורס? מחר וכבר נרשמו בהרשמה מוקדמת, אנחנו החלטנו להישאר מהמחיר של ההרשמה המוקדמת ב-12 תשלומים של 590 שקל לתשלום כולל מע"מ. אנחנו רוצים שתוכלו לעמוד בתשלום הזה, וכבר אחרי 4 חודשים תגידו, הנה כבר מכרנו, הנה כבר יש לנו תוצאה, אנחנו כבר עם זירה פעילה, אנחנו יודעים את הטריקים, אנחנו כבר שם, אוקיי? זה מה שחשוב לנו. אנחנו נותנים לכם גם מתנות, המתנות האלה שוות ביותר, לא בגלל שאני יצרתי או מישהו אחר יצר אותם, בגלל שהן פשוט שוות, ובמשך הזמן שאני מלווה עסקים, אני פשוט נותנת אותם וזה עובד. אתם תקבלו קורס פייסבוק ואינסטגרם, קידום ממומן, ניהול תוכן, קידום מחירות, חיבור לאפליקציות תואמות, יצירת מודעות, בדיקת תוצאות ואופטימיזציה. שווי המתנה 1,950 שקל. אתם תקבלו קורס פוטושופ אונליין. למי שאין פוטושופ אמיתי, יש אפליקציית פוטושופ שהיא נמצאת אונליין והיא חינמית. אני אתן לכם את כל הכלים הבסיסיים, איך לנקות תמונות, איך שהם יראו אותו טוב, איך לעשות קונטרסט נכון, איך להראות טוב את התמונה. יהיה לנו גם בונוס, אנחנו נראה לכם איך לצלם את הדברים כדי שיראו טוב. שווי המתנה 850 שקל. יהיה לנו קורס אצי, כל הטריקים שלמדנו, יהיה לכם אותם גם מוקלטים בתוך שיעור אונליין בשווי 1,450 שקלים. קורס, זה הקורס שלנו, אנחנו מקווים שאתם תצטרפו לנו לאצי, מכירת אמנות בזירת הסחר הגדולה בעולם, איתי, עם הרב שביט, עם אליו, עם דירן וייס, לשיווק, מכירות דרך פייסבוק, אינסטגרם, פינטרס, גוגל פלוס. אנחנו נעשה מכירות. אנחנו נשמח אם תשאירו את הפרטים שלכם כאן, ואנחנו נחזור לכם, אנחנו נעשה שיחה אישית עם כל אחד ואחד מכם, אנחנו נרשום אתכם לקורס, ואנחנו נתחיל לעבוד ולמכור בשמחה גדולה. תירשמו עכשיו כאן, להתראות בצד השני, להתראות. I could have loved